אני נפגשתי עם החברים, אני ראיתי את האתר, אני ראיתי את האתרים, והרגשתי שהם נורא אתרים שמדברים אחד עם השני בווליום גבוה, אבל עם מעט מאוד אנשים. ומה שהכי הקפיץ אותי זה היה שם כתוב פוליטיקה ללא פוליטיקאים. למה זה הקפיץ אותי? כי זה כמו חברת מחשבים בלי מתכנתים. מה זאת אומרת בלי פוליטיקה? פוליטיקה זה לא מילה רעה בהנחה שאנשים שעושים אותה, עושים אותה כמו שצריך ועל בסיס תמיכה רחבה מהציבור שמנחה אותה מה לעשות. עכשיו זה לא קרה, זה לא קרה. עכשיו, היו מספר אירועים, כל מה שקרה במדינות ערב, אני חושב שאשכרה יצאה מהפכה לרחוב בגלל אינטרנט, זה עובדה, זה קרה. אנחנו כל הזמן צוחקים על הערבים, מה יש לי צחוק, עובדה, הם עשו מה שכאן אין סיכוי שכנראה יקרה. הישראלים לא יוצאים לרחוב, נקודה. למה ככה? לא מספיק רע כנראה. כנראה צריכים איזשהו צונאמי כדי שיצאו לרחוב. וזה יכול לקרות כל רגע. אז אני אמרתי לעצמי, אוקיי, כן. יכול להיות שצריכים לגרום לישראלים להשפיע מהסלון, לא להוציא אותם מהסלון, אבל לגרום להם להמשיך ולהשפיע בצורה כזאת או אחרת על הנציגים בכנסת או על הכנסת. אני מדבר עכשיו נורא בקווים מאוד גסים, כלליים. אבל כל זה דורש מערכת ארגונית. כי הרעיון עצמו שלשמו התכנסנו כאן הוא רעיון מדהים, הוא רעיון ענק, וכולכם יודעים שזה רעיון מנצח. זה רק צריך להתחבר. אני אמרתי בישיבה הקודמת, בדיון הקודם, שאנחנו צריכים להיות סוג של מפלגת הגמלאים בסופו של עניין. מה זאת אומרת, כמו מפלגת הגמלאים? שבאיזשהו שלב הדברים יתחברו רגע לפני הבחירות, שהציבור יגיד, רגע, הנה יש כאן אופציה שנראית לנו הגיונית, מדהימה, נכונה, והקולות ילכו לכאן. כדי שנגיע למצב הזה, אל תטעו, הסיכויים הם לא גבוהים. כדי שהסיכויים הם גבוהים צריכים להרים מערכת של תנועה ציבורית, רחבה, שיש בה ייצוג לכולם. שלא נתפס כקבוצת שוליים שמאלית או ימנית, לא משנה כרגע. איזשהו נספח של איזה זרוע פוליטית שלא הצליחה אוי ואבוי לנו. לכן ניתנתי תמיד שהלב, כאילו, ניתנתי תמיד לדעת, הלב הוא כאילו קדומים, אבל הראש והידיים הם בפריפריה. וצריך להיות נציגות של, של, של חבר העמים ונציגות במגזר הלא יהודי, רחבה, כי גם שם יש אינטרנט וגם שם יש כלי מחשבה. זאת אומרת, אם נשכיל להפוך את הקבוצה שהגיעה ככה באמצע הלילה, מחר בלילה, לכאן, ותראו כמה שמח ברחובות, כולם יוצאים מבלים, ואנחנו כאן. זאת אומרת, אם אנחנו נשכיל ליצור תנועה ציבורית רחבה שתהיה בנויה באמת אבל על כללים ארגוניים נורא נורא ברורים של רכזים ונציגים ובכל יישוב התארגנות וכולי, יש סיכוי להגיע לשלב הבא שאולי גם לבנות סוג של מפלגה שתייצג את התנועה הרחבה. אבל כדי להשפיע באמת צריכים לקפוץ למים, ואני עוסק במים וביוב, אני יכול להגיד לכם, אין ברירה, צריכים לקפוץ למים. אי אפשר להישאר במשחק ולהחליף מיילים חכמים ומשכילים של מתכנתים, וסבבה, זה לא עובד בשיטה הקיימת. רוצים להחליף את השיטה, רוצים להחליף את האנשים, תזיזו אותם. אין דרך אחרת. תביאו יותר טובים לפי שיטתכם. התכנים שרצים בכנסת לא נראים לכם, תגרמו אתם לתכנים אחרים. זה לא הולך בצורה אחרת, זה רק בכוח. עכשיו, מה זה כוח? הכוח הוא כאן. ולכן, ובזה אני אסיים את החלק הזה, לכן בעיניי יש מרכיב עצום ליכולת להתארגן, לכוח לגייס, הכוח להביא כמה שיותר אנשים, וזו המטרה המרכזית, שכל אחד יביא כמה שיותר אנשים, לא רק איסוף הלייקים מהאינטרנט, אלא איסוף בפועל של אנשים שיבואו ויגידו, אנחנו רוצים לתרום. ואם אנחנו נצליח, ודיברנו על השנה וחצי, הערכה שלנו זה שנה וחצי אחורה יש בחירות, זאת אומרת, יכול להיות שתהיה אולי בארץ עוד. השנה וחצי זה הפרק זמן המקסימלי, בחירות יכולות להיות בכל רגע נתון. יש משבר, הוא לא יחזיק מעמד, פלוס מינוס שלושה חודשים עד כינוס ועדת הבחירות, תוך שלושה חודשים יכולים להיות בחירות. ואנחנו צריכים לכן לעבוד מהר, כאילו אין אתמול וכאילו אין מחר, וליצור מערכת ארגונית של תנועה ציבורית שתהיה מסוגלת לגייס המונים לתמוך בה. כאן זה מתחיל וכאן זה נגמר. תשאר בהמשך.